איך לעבור את השלב הקשה ביותר במשחק, לסט תסור, לאחר שהשגת מגן, שריון, איך שקוראים לזה. זה ממלא רק לב אחד, הלחם ממלא שלוש לבבות. מתחילים עם לב אחד, זה הלחם. אחד. שתיים. עכשיו הולכים ללחם, באמצע ההליכה כבר לוחצים על הלחם. הפסלתם. צריך במהירות. בוא נראה איפה, הנה בוא ננסה להגיע לפה למטה, 1, 2, ו... יש, הגעתי. אפשר לחסוך בלחם ולאכול ענבים. השלב הבא זה להגיע לפה לאמצע ש... לא אחד בלבד. או שבעצם אפשר לעבור את זה במהירות, יחד עם קצת, אבל יחד עם זה שאני אוכל את הלחם. 1, 2, יש. עברתי. עכשיו להגיע לאמצע פה ולעלות למעלה. אחד שני. יחד עם לחם. כי אפילו אם אתה באמצע ואתה לא ליד הקוצים, יורד לך חיים. ככה זה במשחק. לפי איך שראיתי. אוף. הפסלתי. אפילו שלא נגעתי בקוצים, ירד לי חיים. צריך מרחק מכובד בשביל באמת שלא ירד לך חיים. אחד, שתיים, סתם דרך ארוכה ללכת, אבל דרך בטוחה שלא לא למצוא... למי יש עצבים עכשיו למצוא איך לא לגעת בקוצים? אפשר גם בלי? כן.
אחד, שתיים ושם. בוא נראה איפה אפשר למצוא. הנה אולי פה באמצע. אבל צריך לדעת באמת לא להיות בריבוע לפי איך שזה נתפס במשחק עם השחקן. הנה, לא, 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 זה בכלל, אפילו למראית עין זה בכלל לא בקרבת הקוצים, יורד החיים. אני יודע לחסוך ולא לאכול דברים שלוקח זמן שאתה משיג אותם, ואז בכלל המשחק הזה עד מהרה תתייאש ותפרוש מהמשחק. צריך לדעת להסתפק במה שיש. לא, אפילו שאני עוצר באמצע ולא קרוב לקוצים, יורד לי חיים. ואחרי עכשיו, אחרי שכבר למדת עד כמה ו... אז עכשיו אני... אתה יכול להרשות לעצמך לבזבז דברים כבדים שלא קל להשיג. כמו הלחם, שלוקח זמן עד שאתה מגדל חיטה, משקה אותה, אחר כך אופה את הלחם, עניין של זמן במשחק הזה. טוב, עכשיו אני הולך עד איפה שנפסלתי, ואני אחליף מ... הנובים ללחם, ובמהירות אני אנסה להגיע למקום בטוח. כי אם אתה קרוב לקוצים, יורד לך שתי לבבות אפילו, לא לב אחד. בבת אחת מספיק צעד נוסף. זה לא נותן לי לאכול עד הלב האחרון. כנראה בהתחשבות לתפיסה לא נכונה. כביכול, אם אתה מלא בחיים,
אז מותר להוריד לך, מותר לנצל אותך או משהו כזה. לחם. עדיין אני לא אוכל אותו. מלא עוד חיים אחד. לחם. צריך להגיע אחד עד לאמצע. יחד עם זה שאני הולך ואוכל. לא קל ולא פשוט בכלל. המשחק הזה הוא כאילו פרש. בעבר הוא היה הרבה יותר קל, ועכשיו כבר יש חלק שני שלו, ו... המשחק הזה הוא פרש, מה שאומר שיש הרבה דברים חסרים בו. אחרי הפרישה, כאילו הורידו כמה פריטים, למשל אפילו שיש לי יכולת לבנות קרשים, בלוקים של קרשים, לא יכול לבנות עוד גשר. סולם, אפילו שיש מקומות שיש צורך בזה, וכאילו ירד. טוב, שאני מבזבז את הלחם, למי אכפת? טוב, תודה למשחק שאפשר להגיע עד יחד איתו, עד לזה שאתה יכול להכין, להשיג, לא יודע מה זה קמפס, זה נמצא במערה למטה, ועד לכאן הגעתי, עד 39.4%. שמח לשתף, ממני יוסי אלף.